אני נהייתי יקיר העדה התימנית, זה מדהים. אני נהייתי יקיר, אתה עושה בגוגל, רושם תימני, יש תמונה שלי ושל ציון גולן. נשבע לכם, תקשיב, זה מדהים. ועכשיו נהיה קטע דיבור כזה שתימנים אוהבים לשתף אותי בזה שהם גם תימנים. אני הולך ברחוב, עומד מולי מישהו ככה, אתה יודע שגם אני תימני. אני לא יודע מה נשים המידע, מה אני אגיד לו? כפרה, בוא נקים חבורה, נחפש תימנים חטופים, מה אתה רוצה שיעשה? אמצע היום. אני גם תימני, אתה יודע את זה? אני תימני, אתה תימני. מה אני אמור לעשות, אחי? תגיד לי את מה, אני כאילו מחכה מבצע אחד פלוס אחד על משהו, נדפוק קופה, מה אני אמור לעשות? אני גם תימני. מה אתה רוצה שנגיד לך, חכה פה, יבואו חמישה תימנים, נעשה מעגן של אבא שמעון, קול מעוני, נפתח סניף בוטיק של התימניאדה. מה אתה רוצה? שהוא גם לא הולך, הוא חוסם אותי. אני תימני, אתה תימני, אנחנו תימנים. מה, הוא רוצה שאני אתן לו דרגה בתימניות? אין לי את הסמכות, רבותיי. מה, אני אשים לו ביצה חומה על הכתף, אתה רב חסן. לא ידעתי איך להתמודד. בסוף מור אמר לי, תביא חיבוק. חיבקתי אותו. לא יודע לי מה לך, מחבק את בן אדם, הוא עושה לי בואו, גם לך, מה זה? כי תימנים תמיד מחייכים בגלל החטא הגרונית, אני הבנתי את זה, רבותיי. חטא גרונית, אתה לא יכול להגיד חטא בלי לחייך, תעשה שנייה חטא. חטא, אתה רואה, אשכנזים, חטא, הם לא, הם ככה. חטא. שמחה, שמחה. שמחה. אני שמח, אני שמח. תראו איזה הבדל, עכשיו בדיוק הבנתי את זה, הנה. אני שמח. אני שמח. אין כמות. אה. תפס אותי במילה, כן? שאשכנזים לא ישנאו אותי. עכשיו, אנחנו באנו פה כדי ליהנות איתך, ולא כדי שתירד עלינו. די, זה מספיק. ורק שתדע שגם אני שמח. אני רק אומר, לא משנה, בסוף חיבקתי אותו, וזה הדבר הכי מוזר שהיה לי, כי הבן אדם היה קצת, היה לו קצת ריח חמצמץ. לא משנה. וזה ביאס אותי כי הבן אדם חיבק, אני עשיתי לו סלפי באהבה, אבל מה היה? הוא חיבק אותי בגלל שאני נמוך, אז תמיד מחבקים אותי, אני על התחתון ותמיד שמים עליי את היד. הוא פשוט חיבק אותי ככה, הוא שם לי את הבית צ'כי שלו פה, ואז כשהוא הלך, הבית צ'כי נשאר, לא יודע מה. אמרתי לו, אחי, הבית צ'כי, ולא יכולתי, הוא הלך כבר, והבית צ'כי פה, ועכשיו אני קורא, יש לי שני בתי שחי שלי, ועכשיו שלישי, ורק שני נחיריים, זה שלוש בתי שחי, אז שני נחיריים זה לא כוחות הלכו שריח, רבותיי. הבן אדם השאיר לי פה את הארומה שלו, ואני כל היום הלכתי ככה, לשם הלכתי ככה. פחדתי שיסתכל פה, ולכן אני אומר, בוא נעשה חוקים בקיץ, רבותיי, בלי חיבוקים. למה צריך להתחבק בקיץ? למה צריך להתחבק? אנשים מזיעים, שריך, לא צריך, בוא בקיץ נהיה יפנים, תורך חבר, אה, כפרה, אחי. כי אתה לא יודע מה להגיד לאיש שבא לחבק אותך מזיע, אתה לא רוצה להעליב אותו, אתה לא רוצה להגיד לך, אתה מסריח, אתה לוקח את האשמה עליך, אתה אומר, אחי, לא כדאי לך עכשיו לחבק אותי כי אני מג'ייף, ואז אומר לך משפט שאתה לא יכול לסרב לחיבוק, זה בסדר, גם אני. בן אדם חבק, העביר לי פה עיגול זה, הפעם מישהו העביר לי עיגול זה, עיגול אמצע, מכירים את אנשי עיגול האמצע? הוא צלחת לי את החולצה, רבותיי. מלשון צלחת, העביר לי כאילו צלחת, והיה לי פה משקפי שמש, בכלל שמעתי, הוא שבר להם את המפרקת, הוא חיבק חזק. פתחתי את המשקף, המסגרת דו-מימד, הוא שיטח אותה, ועדשה אחת, כמו פרוק, ככה. לכן, רבותיי, קיץ ללא חיבוקים, אוקיי? גם חשבתי שהדורדורנטים בקיץ צריכים להשתכלל. בבקשה, איזה דורדורנט אתה שם, אדוני? אני אחדד את השאלה, כי היה לך פרצוף של... אתה שם ג'ולה, ספרי, ספיץ, מה? ספרי כזה? אני חשבתי על זה. למה בקיץ אין דורדורנט פורטה? מה הבעיה? דורדורנט פורטה, כמו שיש וולטרן רגיל, וולטרן פורטה, שיהיה פורטה. כי הדורדורנטים לא מספיקים. אין, אתה שם דורדורנט, אני החלפתי שלושה דורדורנטים. אחד פצע אותי, מכירים את המאפן הזה שאתה מסובב פה והלבן יוצא למעלה? אני יודע שזה נשמע סוטה, אבל זה ככה. זה לא מה שאני מנסה להסביר פה, אני עושה ככה. ועכשיו, מה הבעיה? הדורדורנט יוצא באיזשהו שלב, הוא בגובה של הפלסטיק, ואתה רק משייף את הבית צ'כי. אתה עושה את הקרפצ'יו מהבית צ'כי, רבותיי. מקרפץ לך את הבית צ'כי, ואתה לא יכול להשתמש בו, כי יש הרבה, אתה לא יכול לזרוק גם. בפנים, אה, זה חבל, כל החומר גלם בפנים עדיין. אז תקח עם האצבע, כמו תימני. לפעמים אני עובד איתו ידני, שם אותו ככה ומחשיב בטואלטיקה. שהוא ממש קטן, אני שם בבית צ'כי ככה כמו ספר, והוא הולך ככה. תגיד, ספסל נידונים למוות, זה הדעה אחרת של הספר. אתה בא, תמיד יש שם ארס שמכיר את כל ה... כבר קיבל כל העונשים. מה קורה, מה עשית? זרקתי שקית מים, יומיים ריתוק, הכל. נכנסת למנהל כמו סנגור. אדוני המנהל, מה קרה? כולה זרק שקית מים לרחבת בית הספר. רצה להשקות עציץ, פגע במורה לערבית, מה קרה?